שלום, שמי יוגב שמני, מנהל יחידת ממשל זמין ברשות התקשוב הממשלתי, משרד ראש הממשלה. מה שאני אציג לכם בכמה דקות הקרובות זה איך נראה אירוע הקורונה מנקודת המבט של רשות התקשוב. אז מבחינתנו האירוע הזה התחיל ב-23 בפברואר עם אותו סיפור של אוטובוס הקוריאנים שהתגלה עם הרבה מאוד נשאים בנגיף הקורונה, והבנו שאנחנו צריכים להיערך בצורה הרבה יותר משמעותית, והתכנסה בעצם כל הנהלת הרשות בראשות ממלא מקום ראש רשות התקשוב, וקיבלנו החלטות שמכאן יוצאים לדרך ונערכים לאירוע שיכול להיות משבר גדול גם עבורנו. מכאן התחלנו להבין איך אנחנו רוצים לחבר את כל משרדי הממשלה ולאפשר להם לעבוד מהבית, לאפשר להם לעבוד מרחוק עם כל הכלים וכל היכולות שיש להם היום במשרד ביום יום. עכשיו, זה לא רק להסתכל לכיוון המשרד, להסתכל גם עלינו כגוף שנותן שירות לכל המשרדים, בין אם זה בעולמות התשתיות, בין אם זה בעולמות הגלישה והאינטרנט, אנחנו גם ה-ISP של הממשלה, זה אירוע מאוד גדול עבור רשות התקשוב הממשלתי. אז יצאנו לדרך, התחלנו לתכנן מי הם צוותי העבודה הקריטיים, התחלנו לעבות את כל המערכות שלנו, התחלנו בסקרים ושאלות מול המשרדים השונים כדי להבין מה נדרש ומה אנחנו צריכים לעשות בתקופה הקרובה. אחד החששות הגדולים שלנו בתהליך הזה היה שאם במקרה של הדבקה כלשהי, זה עלול לפגוע בהרבה מאוד אנשים קריטיים בתוך הארגון, ולכן אחת הפעולות הראשונות שביצענו זה לוודא איך אנחנו מפרידים בין האנשים החיוניים שלא יהיו באותם אתרים. כחלק מעבודת ההכנה גם הקמנו חמ"ל יהודי. אם יש לנו חמ"ל קבוע שנמצא באחד המתקנים, אז עשינו מתקן נוסף, חמ"ל, בלי להפגיש את האנשים הרלוונטיים, כדי שיהיה לנו כל הזמן שליטה ובקרה על כל האירוע הזה, משני אתרים שונים לפחות. במהלך העבודה הזאת הכנו גם את כל התשתיות שלנו, כמו שאמרתי קודם, לחבר את כל המשרדים ולאפשר להם לעבוד בהיקפים מאוד מאוד גדולים מהבית. עבודה כמובן שנעשתה מרמת התכנון, גם נציבות שירות המדינה וכל שאר השותפים, כדי לאפשר לכל העובדים, בהתאם לדרישות המשרדים כמובן, לעבוד מרחוק ובצורה מהירה ובטוחה. התחלנו לעבוד גם פנימית, להבין בעצם מי האנשים שאנחנו רוצים להגדיר אותם כחיוניים, כי בסופו של דבר יש עדיין אנשים שצריכים להגיע למשרד, ובחרנו סך הכל 15% מכלל הארגון, והבאנו אותם לעבוד פה, כי זה אנשים שמה צריכים לגעת, מה שנקרא בברזילים, לראות הנורות הירוקות של השרתים, אבל מעבר לזה, 85% מהארגון עובד מהבית ללא יוצא מן הכלל על כל התשתיות, אם זה אנשי סייבר, אנשי IT, אנשי פיתוח, בדיקות וכדומה, כולם עובדים מרחוק ובצורה מאוד מאוד טובה ויעילה. אחד הדברים שחשוב לנו מאוד בתקופה הזאת זה לשמור גם על רמת ההגנה בסייבר, כי אנחנו מבינים שהאירוע הזה גם יכול להיות קרקע פוריה לאותם גורמים עוינים כדי לתקוף את האתרים השונים של מדינת ישראל, ולכן בתקופה הזו אמרנו שלא רק שאנחנו, זה לא רק לאפשר, אלא גם לחזק את התשתיות ברמה כזו, שגם אם ניקלע לאיזשהו אירוע כלשהו, נדע להגן עליו כמו שצריך. כמובן באירוע כזה שכולם עובדים מהבית, וגם האזרחים כמובן צריכים את השירותים מהבית, אז אנחנו צריכים גם להיערך לעומסים מאוד מאוד גדולים, וגם זה חלק מהפעילות שביצענו על כל התשתיות שלנו, ואני אדבר על מספרים קצת בהמשך, אם זה אתר gov.il והאזור האישי ומערכת הזדהות, וכמובן גם כל שירות הדפסים שאזרחים צורכים ביום-יום. אחד האתגרים שהיה לנו בתהליך הזה גם לחבר את מוקד התמיכה, כי יש לנו גם מוקד תמיכה שנותן מענה, קודם כל שירות ומידע לאזרחים, והוא תומך בכל השירותים הדיגיטליים שלנו, וזה לאפשר בעצם לאותו ספק חיצוני שנותן לנו את השירות עבור אותם אזרחים, גם כן לעבוד מהבית. כלומר, בהנחה שסוגרים את המתקן בשל בידוד כזו או אחר, אפשרנו לכל המוקד הזה לתמוך באזרחים גם מהבית, כלומר זה עוד אירוע שנקלענו אליו במהלך הדרך והצלחנו לעשות את זה בהצלחה יתרה. אחד הדברים שהקפדנו עליו בתקופה הזו זה כל הזמן לקבל החלטות מבוססות נתונים, בין אם זה העבודה בתוך הבית עם הקמת פורטל BI יהודי וגם בשירות שנתנו למשרדים השונים, שבכל רגע נתון הם ידעו מה קורה, מי מחובר, כמה מחובר, וגם כמובן עם שירועי סייבר כאלו ואחרים, שקיפות מלאה מול המשרדים, וכמו שאמרתי כמובן בתוך הבית. כחלק מתהליך של חיבור המשרדים לעבודה מרחוק, אפשרנו לא מעט כלים, אם זה תשתיות כבר שכולנו מכירים היום, זה הפך להיות מאוד בפיהם של כל אזרחי מדינת ישראל, הכלים כמו זום, וויבקס, טימס, אפשרנו את כל הכלים הרלוונטיים לקיים שיחות וידאו מהבית. כלומר, הגדרנו לעובדי הממשלה שלא צריך להגיע למשרדים, אפשר לקיים את שגרת העבודה שלהם גם מהבית. נתנו להם את כל הכלים הרלוונטיים, פתחנו ואפשרנו את הכל,
כדי לאפשר להם לעשות את זה בצורה טובה ויעילה, כמובן תחת אותן מגבלות של אבטחת מידע והגנה בסייבר, כדי לא לפגוע חלילה גם בנקודות האלו. חיברנו כמובן בתקופה הזאת אלפי עובדים, אלפי המחשבים התחברו בממשלה לעבודה מרחוק, הכל דרך תשתיות המובטחות של ממשל זמין. אפשרנו להרבה מאוד עובדים לחבר גם ולסנכן את הטלפון הסלולרי שלהם, כי לא כולם עשו את זה לפני כן, ומדובר פה עוד הפעם באלפי עובדים שאפשרנו להם לגשת לתיבות הדואר האלקטרוני הארגוניות שלהם בצורה בטוחה ומהירה. חלק מתהליכי הממשלה גם נדרשים לעבוד עם כרטיסים חכמים, אז גם פה עשינו איזושהי עבודה מאוד מאוד מהירה בלאפשר הנפקה מסיבית של כרטיסים, כדי לאפשר לכל מי שצריך לבצע חתימה אלקטרונית או כל דבר אחר, להשתמש גם בכרטיס מרחוק. כמובן שיש לנו עוד הרבה מאוד כלים שאנחנו נותנים לשימוש המשרדים, עם דוגמה תשתית הסקרים שלנו, שכל משרד יכל לבצע סקר ממש במהירות כדי להבין איפה נמצא המשרד שלו ומה עוד נדרש לעשות כחלק מהערכות שלו למשבר הקורונה. כמו שאמרתי קודם, הבנו נתונים כמובן באופן שוטף, זה גם חלק מהעבודה היומיומית שלנו, וכמובן באופן טבעי, באירוע כזה, מוקד התמיכה שלנו גם הפך להיות זמין 24/7 בצוות מתוגבר, כי אנחנו מבינים שהמשרדים צריכים אותנו יותר מאשר בשגרה. עד כאן דיברתי בגדול על הצד התשתיתי והערכות שלנו, ועכשיו אני אדבר קצת יותר על השירותים הדיגיטליים, כי בסופו של דבר כאזרחים, מה אנחנו עושים? אנחנו רוצים בצורה לצרוך שירות דיגיטלי, ומה שמעניין את האזרח זה לא כמה תשתיות הכנו, אלא כמה קל לו לבצע את השירות מהבית בלי להתאמץ בכלל. אז נכון, אנחנו בתקופה מורכבת, מאתגרת, אבל יחד עם זאת אנחנו מבינים שאנחנו צריכים לעשות הכל, זו הזדמנות אדירה להאיץ שירותים דיגיטליים ולאפשר לאזרחים לצרוך שירותים מבלי להגיע למשרד. אז נתחיל מאתר gov.il, שאתר gov.il בעצם זה אתר השירותים והמידע הממשלתי, והבנו שאזרחים מחפשים מידע יהודי על זאת הקורונה, הקמנו דף יהודי שבו כל אזרח, כל עסק, כל משרד יכול לראות כל מה שרלוונטי בענייני הקורונה תחת דף יהודי. הדף הזה, כפי שאתם יכולים לראות, הוא עם 61,000 צפיות בפרק זמן מאוד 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 קצר, ואם נסתכל גם על נתונים בכלל בגוב, אנחנו בגידול של 190% בכמות הצפיות בדפים, מדברים על סדר גודל של מעל 10 מיליון צפיות בחודש, אלה מספרים מדהימים, וכמובן אם הזכרתי קודם חלק מהערכות שלנו, זה הערכות לעמוד בעומסים כאלה מטורפים, ולשמחתי זה עבד מצוין. זה כמובן לא רק אתר gov.il, כי אתר gov.il כמו שאמרתי זה המקום הראשון שבו אני רואה ומחפש את המידע או השירות הרלוונטי, פיתחנו הרבה מאוד שירותים שרובם כמובן בענייני הקורונה, אם זה התחיל עם מצד הבריאות, הדיווח על בידוד ביתי, או דיווח בעקבות מגע עם חולה מאומת, המשכנו עם שירות התעסוקה, כי ברגע שיצאו כל כך הרבה אזרחים לחל"ת, היו צריכים למלא טפסים בשירות התעסוקה, ולצערי הרב, בשל קשיים באתר שירות התעסוקה, נאלצנו לפתח אצלנו טופס מהיר מאוד, ושהעביר בעצם את כל תנועת הגולשים, אלינו, אנחנו דנו לעמוד כמובן בעומסים המאוד מאוד גבוהים, אנחנו מדברים על סדר גודל של כמעט 500,000 אזרחים שמילאו טופס בתקופה הזאת, זה סדרי גודל מדהימים, רק לצורך השוואה, ביום אחד מילאו 100,000 אזרחים. אפשר להבין כמובן את האזרחים שהיו לחוצים שברגע נתון כולם רצו למלא, כי חשבו שאם לא ימלאו אז תהיה להם איזושהי בעיה עם שירות תעסוקה, אז באופן טבעי הייתה איזה סוג של בהלה בציבור. תקופת הפסח גם עברנו, אז אפילו טופס למחירת חמץ פיתחנו אותו, ורק לצורך השוואים בשנה שעברה מילאו 3,000 טפסים, השנה מילאו כמעט 70,000 אזרחים את הטופס של מחירת חמץ בדיגיטל. ביטוח לאומי, עוד שירות מאוד מאוד חשוב, 750,000 אזרחים מילאו את הטופס לתביעת דמי אבטלה, עוד הפעם, אלה מספרים מאוד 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 גבוהים. בזמן הזה גם משטרת ישראל מבינה שהם לא רוצים לגרום לאזרחים להגיש תלונה ולהגיע לתחנות המשטרה השונות, ולכן אפשרו להגיש תלונה גם באינטרנט, פיתחנו טופס, כל מה שאני אומר ממש בפרקי זמן של ימים, טופס חדש באוויר, שירות חדש באוויר, ואפשר להגיש תלונה דיגיטל. כמובן גם פה המספרים מאוד מאוד יפים, כ-2,500 אזרחים הגישו תלונה בפרק זמן מאוד מאוד קצר. אחד השירותים המאוד מעניינים שפיתחנו בתקופה האחרונה, זה היכולת לאמת תצהיר דיגיטלי. אימות תצהיר דיגיטלי מקוון, במקום להגיע לעורך דין ולחתום על תצהיר, אני יכול לעשות את הכל מהבית, נרשם למערכת ההזדהות הממשלתית, ודרך זה אני בעצם יכול לעשות
ולחתום על תצהיר מרחוק. שירות מדהים, כמובן שנעשה בשיתוף פעולה יחד עם משרד המשפטים ולשכת עורכי הדין, כולם מרוצים. עוד אחד מהתהליכים שאנחנו עובדים עליו כעת, והוא מאוד מאוד חשוב וילווה אותנו גם בהמשך כמובן, זה היכולת לקיים איזושהי שיחת וידאו או כל שיחה אחרת אחרי תהליך של הזדהות, וכל זה כתחליף מלהגיע ולשבת מול פקיד. יש לנו תשתית נוספת שכמובן היא הייתה מאוד מאוד רלוונטית לתקופה הזאת גם עבור המשרדים. יש לנו תשתית שנקרא תשתית המיני סייט, שבה אנחנו מאפשרים למשרדים להקים אתרים יהודיים תוך פרק זמן קצר מאוד, כל מה שכמובן לא נמצא באתר gov.il. האתר הראשון שהוקם בתקופה הזאת זה אתר של משרד הבריאות, שהבינו שהאירוע הזה הוא גדול, ולכן הקימו תוך ימים ספורים, הקימו אתר בנושא הקורונה, שכבר הפך להיות, אפשר להגיד, המקום העיקרי שבו אזרחי מדינת ישראל ניגשו לראות מה קורה ואיך המשבר הזה קורה במדינת ישראל. וכמובן שאחרי זה גם פותחו אתרים נוספים, אם זה האתר של התו הסגול שממש בימים אלו עלה לאוויר, אתרים של משרד האוצר עם אותם קרנות יהודיות כדי לסייע לעסקים. במשרד המדע למשל הקימו אתר שעוסק ביום המדע הישראלי ואפשרו להרבה מאוד תלמידים במדינת ישראל להיכנס ולבצע פעילויות כלשהן בתחום המדע. אז עוד אתר שהוקם פה לטובת החינוך והעשרה של אותם תלמידים. משרד העבודה והרווחה הקימו גם איזשהו אתר שנותן לאוכלוסייה הרלוונטית שלהם עוד כלים להתמודדות עם משבר הקורונה. וכן, גם אנחנו, אפילו בתוך הבית, הקמנו אתר ברשות התקשוב הממשלתי שמאפשר לכל המשרדים להבין איזה כלים יש להם בכל זמן נתון ומה הם צריכים לעשות כדי לחבר את האזרחים לפעולות שלהם, את המשרדים, משהו לחזק את הקשר עם הציבור בעבודה מרחוק. אז חלק מהפעולות שציינתי קודם דורשות הזדהות, ואחד הדברים המעניינים שאנחנו רואים בתקופה הזאת שיש גידול משמעותי בכמות האזרחים שנרשמים למערכת ההזדהות. אם בחודש פברואר נרשמו 33,000 אזרחים, בחודש מרץ מעל 50,000 אזרחים נרשמו למערכת הזדהות. היו לנו ימים שהגענו גם ל-8,000 אזרחים שנרשמו ביום נתון למערכת הזדהות. אלה מספרים מאוד מאוד יפים, ואם נדבר רגע על הסך הכל, אנחנו כבר נמצאים מעל 770,000 אזרחים שנרשמו למערכת הזדהות ויכולים לצרוך שירות מרחוק מבלי להגיע ללשכת שירות. בעינינו זה כמובן מדהים. והקצב הזה רק הולך וגובר, ואנחנו שמחים על כך כמובן. האזור האישי הממשלתי, כידוע, יש אזור אישי שבו כל אזרח יכול לראות את כל הנדע והשירותים המותאמים אליו אישית. באזור האישי המשכנו לפתח עוד שירותים, וגם פה אנחנו רואים גידול מאוד מאוד משמעותי, גידול של 55% בכמות הכניסות לאזור האישי. על בסיס האזור האישי, כאמור, אני יודע לבצע פעולות מאוד מאוד חשובות שלא יכולתי לבצע קודם, אם זה שירות אישור משכון מול הבנק, שירות מאוד מאוד מעניין שפיתחנו יחד עם משרד המשפטים, אותו שירות שדיברתי קודם, השירות התצהיר הדיגיטלי, באזור האישי גם אפשרנו לאזרחים לראות שגם מי שנדרש, אגב כמוני, לחדש את רישיון הרכב, ראיתי פתאום באזור האישי שאני יכול, יש איזושהי דחייה ממשרד התחבורה, וקיבלתי את המידע הזה ישירות אליי. עוד שירות מאוד מעניין שעלה בתקופה הזאת, זה הצגת צו ירושה. שוב, עוד שירות שעלה עם משרד המשפטים. ואחד הדברים הכי מעניינים שאנחנו עובדים עליו בתקופה האחרונה, וממש עוד קצת, ממש בימים הקרובים, השירות הזה באוויר, כל אחד מאיתנו יוכל להחליף בעלות על רכב באזור האישי. אנחנו ממש בישורת האחרונה, וממש בקרוב תהיה הבשורה בנושא הזה. אז אם מדבר ככה בגדול נתונים באזור האישי, אנחנו מבינים שבסדר גודל ביום נכנסים כ-16,000 איש, ובוא נגיד המידע היותר פופולרי שנכנסים באזור האישי זה המידע הפנסיוני. הרבה מאוד אזרחים מחפשים לראות לאן הולך הכסף בתקופה הזאת, מחפשים לראות כמובן ולבצע פעולות בתחום של הרכב, חידושי רכב ורישיון נהיגה. לא מעט אזרחים צריכים לבצע פעולות מרחוק, אז גם עושים תהליך של אקטיבציה בתעודת הזהות החכמה, בעצם הפעלת תעודת הזהות החכמה באזור האישי, והנתון שאולי, או בעצם לא אולי, הכי מפתיע בתקופה הזאת, הוא חידוש דרכון. רק 82 אזרחים חידשו דרכון, כי מה לעשות, מי באמת טס בתקופה הזו. אז אנחנו מבינים שהדרך הטובה ביותר לחזות את העתיד, היא פשוט ליצור אותו, כפי שאמר פיטר דרוקר, ולכן אנחנו מבינים שאת המשבר הזה אנחנו רוצים להפוך להזדמנות. אנחנו בתהליך מואץ עם כל הגורמים הרלוונטיים בממשלה, בשביל להאיץ כמה שיותר שירותים דיגיטליים.
אני חייב להגיד שאני שמח מאוד שיש פתיחות וקשב בדהים על ידי כל בעלי התפקידים בממשלה, וכולם מבינים שהמשבר הזה הזדמנות אדירה להאיץ הרבה מאוד שירותים דיגיטליים ולהקל על תושבים ואזרחים במדינת ישראל. אז אני כמובן מקווה שבכנס הבא אנחנו נתראה בפנים מול פנים ולא בווידאו, אבל עד אז כנסו לשירותים הדיגיטליים ותעשו כל מה שאתם יכולים מהבית. בריאות איתנה לכולם.